שלום חבר'ה, אז החלטנו לשחק משחק טריוויה עם טוויסט. עם טוויסט של לימון, אפשר להגיד. כן, אנחנו הולכים לשחק את המשחק שנקרא 80s and 90s Trivia Game, שזה בעצם טריוויה לכל מי שחי ב-80s וב-90s. אני בטוחה שהצופים המבוגרים שלנו יותר יזדהו עם השאלות ואולי גם ידעו לענות על חלק מהן. איך זה עובד? משחק טריוויה, כל אחד בתורו עונה על אחת מהשאלות שנמצאות בעצם כאן. הוא יכול בעצם לבחור אחד מתוך חמש קטגוריות. ומי שטועה. רגע, סרטים, מוזיקה, טלוויזיה, ספורט ותרבות גיקית, פופ קולצ'ר. אנחנו, בגלל שזה משחק מאוד אמריקאי, אנחנו נוותר על הספורט, כדי לא לעשות לעצמנו פדיחה. אם ענינו נכונה על השאלה מעולה, אנחנו צריכים שלנו לפחות שני כרטיסים בכל קטגוריה שענינו להם נכונה. אם טעינו... כן, זה נכנס לעניין. אנחנו צריכים לאכול לימון. אני לא מוצא חן בעיניי. כל הקונספט הזה לא מוצא חן בעיניי. אני שונא חמוץ, זה הטעם השנוא עליי. זה הרעיון שלך. ואת מאוד אוהבת חמוץ. לי אין בעיה עם חמוץ. אני, הזיכרון שלי... אני אסור אוהב חמוץ. וזוועתי, הזיכרון שלך נהדר. כל המשחק הזה מכור, גמור, ובסוף אתה תנצח ואני אוכל לימון, אבל גם שגם אני לא מתה על לימון באופן כללי, היא מעדיפה לטבול את הלימון, נגיד, בדיאט קולה. יש ממש פלחים של לימון שנצטרך לתת בהם ביס. אז בוא נעשה סיבוב חימום, בלי איזה. בלי לימון. אוקיי. אתה בוחר שאלה. אוקיי. מה, באיזה נושא? כן. תראי לי את הנושאים. אני אקח טלוויזיה. בואי נתחיל עם טלוויזיה. אוקיי, כמובן שכל השאלות באנגלית, אז אני מנסה לתרגם בתרגום סימולטני לעברית, נקווה שנצליח. מה השם של הפאב שעומר מבלה בו באופן תקיף בסימפסונס? מוז טאברן. יפה מאוד. ייי. אבל זה לא נחשב, עכשיו תורך. עכשיו תורך, שאלת חימום עדיין, תבחרי נושא. טלוויזיה גם, נשאר בטלוויזיה. טלוויזיה. And you taught kids about science in the 90s. מי לימד את הילדים מדע בטלוויזיה בשנות ה-90, והוא עבד גם פעם בחברת בוינג? האמת שאם הייתי מנחש, כנראה שהייתי יודע. והוא עבד בחברת בוינג? זה שהוא עבד בחברת בוינג, אז זה לא קשור. לימד מדע בטלוויזיה, ממש סיינס בטלוויזיה. מי זה, גראס טייסון? לא, לא, לא. ביל ניי, the science guy. אין לי מושג מי זה ביל ניי, the science guy. באמת, מאוד מאוד מוכר בארצות הברית. אוקיי, אז זה היה סיבוב חימום. אנחנו שמים את הקלפים האלה למטה כדי שלא נגיע אליהם בטעות. ומעכשיו... בוא ננסה לעבור... אוקיי, נתחיל. זה נורא אמריקאי. מי רוצים להתחיל? שאני אשאל אותך? את רוצה לשאול אותי? תשאלי אותי. אני אשאל אותך. קדימה, תשאלי אותי. באיזה קטגוריה אתה בוחר? ספורט, סתם. בוא נלך על פופ קולצ'ר. אוקיי. תרבות פופ. איזה סרט היה הרווחי ביותר בשנות ה-80? כבוד. איטי, שובו של הג'דאי או האימפריה מכה שנית? שאלה קשה. איזה סרט היה הרווחי ביותר בשנות ה-80? וואו, שאלה ממש קשה. איטי, שובו של הג'דאי או האימפריה מכה שנית? אני אלך על... לא, אני אלך על שובו של הג'דאי. קח לימון. או, באמת? מה? אתה איתה? איטי. איטי? כן. אומי גאד. כן. ואני הייתי כאילו... אוקיי. בהצלחה. זה היה רק קשנו... אוקיי. אז תוכל לשאול אותי שאלה, אם אתה יכול לשאול אותי שאלה איכשהו. אני אלך על סרטים. אוקיי. אוקיי. בוא נראה אם תדעי. כי זו שאלה פיירית. אוקיי. מי הבמאי של פורסט גאמפ? רוברט זמקיס. דמיד. ייי! אוקיי, רגע. עכשיו את הולך קצת. אז יש לי כבר בזה. אוקיי, עכשיו תוכה. זה עדיין לא אומר שזה. אוקיי. קדימה. טלוויזיה. טלוויזיה. לא, איך לך? טלוויזיה. סרטים. אוקיי. מה היה השם האמיתי של הבית חולים בתוכנית סנט אלסוור? אני לא מכיר את סנט אלסוור. אין לי מושג מה זה סנט אלסוור. אף פעם לא שמעתי על סנט אלסוור. שיקגו הופ. סנט איליג'יאס. מה זה נדע? בוא ניתן לך עוד שאלה טלוויזיה. אוקיי, עוד שאלה טלוויזיה. אומי גאד, מה זה סנט אלסוור? אולי את זה אתה יודע. אוקיי. איזה שם משפחה השתמשו החייזרים ב... third rock from the sun. אוה גאד, אוה גאד, איי. זה אמור להיות קל יותר. או מפגשים מהסוג האישי קראו לזה בעברית. כן, זו סדרה נהדרת. ג'וזף גורדון לויט כאילו היה ילד שם, בן 12 בערך.
אני אנחש, כי אני לא זוכר. אוקיי. לא, כאילו אני רוצה להגיד סמית, כי זה כאילו הכי זה, אבל הם בטח מצאו משהו שהוא ממש דבילי. סמית, אני לא יודע. סולומון. סולומון, באמת? כן. לימון. סל לימון. Oh my god. זה הולך להיות ארוך. ועכשיו אתה תמיד צריך לשאול אותי שאלה, אני אלך על עוד שאלה על קולנוע, נגיד. Oh god. מתוך ידיעה שיש סיכוי שאני אפסיד. קולנוע, oh, come on, את יודעת את זה אבל. נו. מאיזה משפט מגיע, מאיזה סרט מגיע המשפט המפורסם? You had me at hello. ג'ון מגווייר. אוקיי. נקסט. אוקיי. תוכה. אני כבר אחזיק את הלימון. קולנוע, מוזיקה, טלוויזיה או תרבות גיקית? בוא נלך על קולנוע. אוקיי. כי בינתיים ידעתי את התשובות לכל השאלות. איזה סרט קלט? כן. מכיל את השורה הבאה. אוקיי. Give me some sugar, baby. נו, Evil Dead. אתה בטוח? כאילו, יכול להיות שזה... Give me some sugar, baby. Give me some sugar, baby. Army of Darkness. יפה. אוקיי, זה Evil Dead, Army of Darkness. יפה מאוד, בבקשה. הורדתי את הלימון. ייי! יש לי קלף אחד. אני אלך על פופ קולצ'ר. אוקיי. בהצלחה. מה היה השם של האלבום והסרט עם אותו השם? שהוציא פרינס בשנת 1984. אלבום וסרט באותו השם פרינס, 1984. את לא תאכלי היום לימון, נכון? זה העניין. אני מקווה שכן, בשביל הפאן. בשביל הרייטינג. אוקיי. קדימה. איזו קטגוריה אתה בוחר? אני אשאר על סרטים. אני אשאר על סרטים כרגע. אוקיי. מי, זה שאלה טריקית, יש לו גם את השם, גם את הדמות וגם את השחקנית. אז אם אתה תנחש את השחקנית, אני אתן לך את הקלף. מי מעולם לא התנשקה ומעולם לא התנשקה? אוי, לא. אני לא יודע איך קוראים לה. רגע, never been kissed. נאמור להיות לך נורא ברור, כי אתה גם מכיר אותה. רגע, זאת אן האת'אווי? לא. לא שיחקה ב-never been kissed. אני לא זוכר, אני לא ראיתי, זה סדרת, זה כאילו רום-קום כזה. זה מה? רום-קום, כאילו קומדיה רומנטית כזאת. אוקיי. לא ראיתי את זה. אן האת'אווי, I don't know. דרו ברימור. באמת? כן. קשה לי להאמין שדרו ברימור has never been kissed. זה חלק מהקונספט של הסרט. אבל אתה כאילו לא מביא בזה באמת ביס, אתה רק עושה בכאילו. Oh, come on! טוב. נחל מוזיקה, ננסה לעשות סריה. בסדר, בסדר. מוזיקה. לא, זה היה, לא, זה היה פופ קולצ'ר קודם, נכון? כן. אז פופ קולצ'ר עוד פעם. שיהיה לך בהצלחה. מי צילמה את דמי מור, ארומה ובהיריון על הקאבר של ואניטי פייר? God damn it! רגע. קוראים לה אן? די, די, תפסיק. את צריכה לענות. רגע. אין לך את כל הזמן שבעולם. מה זה אין לך את כל הזמן שבעולם? אמר זה שהתלבט זה. את קרובה. למה אמרתי את זה? את קרובה. אני לא זוכר את השם משפחה שלה, אבל קוראים לה אן משהו? 9, 8, 7. אוקיי, אני אקח לימון, אתה לא מבחיר אותי. איך קוראים לה? אני ליבוביץ. אני ליבוביץ, נכון. אוקיי. זה הולך לפה, נכון? בינתיים המצב הוא 3-1. לא מצב טוב בכלל בשבילי. אוקיי. כאילו מבסוטי, אתה לוקחת כמה ביסים מהלימון הזה. אוקיי, תני לי פופ קולצ'ר. Let's do this. אני יכול. אני יכול. איזו חברת משחקי וידאו יפנית התחילה ב-1889 עם משחקים, עם קלפים? נינטנדו. יפה מאוד. יס, את זה? הצלחת להציל את כבודך עבוד. את זה אני יודע. אני הולכת על מוזיקה. אורה. כן, קשה. אוקיי,
את יודעת את זה. מי הזמר של להקת רד הוט צ'ילי פפרס? שיט. שכחתי את השם שלו. יואו. אני אגיד את היוממה. לא, די, תפסיק להפריע, אבל. זה לא מפריע, אני נותן לך שיהיה לך ויז'ואל שלו בראש. אני יודעת איך הוא נראה, אני שכחתי איך קוראים לו. אף פעם לא התעסקתי באיך הוא נראה, אני לא זוכרת איך קוראים לו. באמת? לא זוכרת איך קוראים לו, זה לא יעזור. אני, פיטר אוטול זה השם היחיד שעולה לי בראש, זה לא קשור בכלל. אנתוני קידיס. אנתוני קידיס, נכון, אוקיי. Are you kidding me, אנתוני קידיס? זה הרים הגרעינים. עכשיו היה חמוץ במיוחד. נניח שנתת ביס. יאללה. קדימה. אוקיי. נאתגר אותי. יאללה, מוזיקה גם כן, קדימה. אוקיי. אני אתחרט. איזו להקה שחררה את האלבום הראשון שלהם ב-1987 בשם Appetite for Destruction. Guns N' Roses. כמובן. רגע, אבל אתה יודע מה יש לך בכל קטגוריה? מה זאת אומרת? אתה צריך שניים בכל קטגוריה בשביל לנצח. חשבתי שאנחנו צריכים לענות על 10 תשובות נכונות הראשון שמגיע ל-10. ואנחנו ב-3-3 כרגע. באמת? זה לא מה שאמרתי בהתחלה בהוראות. אז כן, כן, אני לא הקשבתי להוראות. אוקיי, בסדר. אוקיי, אז תוכה? אוקיי. תבחרי... תרבות גיקית, אני יודעת. תרבות גיקית. אוקיי. איזה משחק הגיע ביחד עם הגיימבוי? הגיע בנדל. יפה! הרשימת אותי. אוקיי, תורך. תורי. סרטים. בוא נלך לסרטים. אוקיי, איזה סוג של מכונית קונה לסטר באמריקן ביוטי? קאמרו, פיירברד או קורבט? אמריקן ביוטי זה דווקא סרט שראית, קווין ספייסי? כן, כן, הוא קונה כאילו, יש לו משבר גיל 40. קאמרו, פיירברד או קורבט? זה לא פייר שיש לו שאלות אמריקאיות. קורבט. פיירברד. קדמת, זה היה. אוקיי, לימון. עוד מעט נגמרים לנו הלימונים. כן, עוד מעט, אז אולי עד שנגמרים הלימונים. ואז מי שיש לו אחר בנקודות. אני משנה פה את החוקים. לא, תפסיק לשנות את הפורמט. אומה גאי, זה התפוצץ פנימה כאילו. אני אקח ביס בכל זאת. תוכה. חרצנים. אני אלך על קולנוע. קשה לי עם חמוץ. אתה הולכי על מה? על קולנוע. כן, קולנוע. אוקיי. איזה טעם של פאי הייתה באמריקן פאי? אוי, נו, באמת. אפל פאי. אפל צ'רי, לא, צ'רי פאי. את צריכה לבחור אחד מהם. אפל פאי. זה נכון. A warm apple pie. נכון, צ'רי פאי היה במקום אחר, סליחה, נפל לי ה... זה, אוקיי, הרמנו אותו, זה לא. ייי, אוקיי. תורך. תורי. פופ קולצ'ר. אוקיי, מוזיקה גרנג'. אוקיי. הפריחה את הפופולריות של איזה סוג של חולצה? אני חושב שקוראים לזה כאילו לומברג'ק שירט, אני לא יודע איך קוראים לה, אבל זה חולצת משבצות כאלה, פלנל משבצות. פלנל. אוקיי, פלנל? זאת הייתה תשובה, פלנל, אוקיי. בוא נלך על, אני יודעת מה, מוביז. מוביז. מי היה במאי של Out of Sight? אני לא זוכר איך קוראים לזה בעברית. סטיבן סודרברג, סטיבן ספילברג, או סטיבן סיגל? סטיבן סיגל בטוח לא, כי לא עשה שום דבר מועיל בחיים שלו. סטיבן מי? סטיבן סודרברג, סטיבן ספילברג, או סטיבן סיגל. נראה לי שסטיבן סודרברג, אני לא זוכר סרט כזה של ספילברג. כן, על ידי... בטוח לא סטיבן סיגל. אלימינציה. אוקיי. אוקיי, תוכה. כן. קדימה. פופ קולצ'ר, קדימה. ב-1998, אפל שחררה את האיימק הראשון שלה. זה נכון. האם זה היה בונדי בלו, בלוברי או אינדיגו? וואט? מה, הצבע? בונדי בלו, אינדיברי... בלוברי או אינדיגו? בלוברי. בונדי בלו. אוקיי, לימן. אני אפילו לא הבנתי את השאלה. רגע, זה נפל, שלא יראו שבטעות עשיתי, בטעות הסתכלתי. מכירה את הצופים שלנו, הם מסתכלים על הניואנסים הקטנים. תבחרי. קולנוע.
קולנוע. אוקיי, רגע. אוקיי, מה השם של הדמות ששיחק ג'ון טרבולטה בספרות זולה? וינסנט וגה, מרסלוס וואלס, אורבוס, בוטש' קוליג'. וינסנט וגה. היית יודעת את זה, אם זה לא היה שאלון אמריקאים? היית זוכרת את וינסנט וגה? אם זה לא היה מה? כאילו, אם לא היה את האפשרויות? היית זוכרת את וינסנט וגה? נראה לי שכן, כן. וינסנט וגה. וינסנט וגה, in the house. אוקיי. תוכה, יאללה. בואי נערך טלוויזיה כדי להכשיל את עצמי ושהקהל... אוקיי, איזו סדרת טלוויזיה, באיזו סדרת טלוויזיה השתתפו השחקנים ג'ייסון פריסלי ולוק פרי? בברלי הילס, 90210. יפה מאוד, כל הכבוד, הצלת מהלימון. רגע, מה המצב כרגע? לי יש 5. לי יש 7. וואט? אומייגאד. אוקיי, אז תוכה. אוקיי. בבקשה, טלוויזיה. טלוויזיה, טלוויזיה... איזה לחץ. וואט? אין, את לא תדעי את זה כי אני לא מצליח לקרוא את זה. איזה תוכנית שלבר ברטון הנחה ניסה לגרום לילדים להתרגש לגבי קריאה, לאהוב קריאה? לא, זה קצת כמו הסנטיליג'יוס, תשאל אותי שאלה אחרת. את צודקת, אנחנו נשאל שאלה אחרת. עדיין בטלוויזיה. מה התשובה אגב? A reading rainbow, בחיים לא הייתי מנחת את זה. בחיים לא, לא שמעתי את זה. חוף סומסום של זה. אוקיי, גדול. איזה סדרת טלוויזיה כיכב צ'אק נוריס? רצה הרבה הרבה זמן. צ'אק נוריס? צ'אק נוריס. בסדרת טלוויזיה? בסדרת טלוויזיה, למען האמת, המון אנשים הכירו אותו רק מסדרת הטלוויזיה הזאת. מחץ הדלטה? לא, זה סרט. זה סרט. צ'אק נוריס. אני מנסה לחשוב על דברים של צ'אק נוריס, וכל מה שעולה לי זה מגייבר וזה לא קשור. נו. מחץ הדלטה לא. מה הוא עשה חוץ ממחץ הדלטה? מה התשובה? ווקר, a Texas Ranger. אה. לא זוכרת, ווקר, a Texas Ranger? יש פה לימון אחד שהוא כאילו יותר חמוץ מאחר. כן, אומייגאד. קחתי איזה 3 לימונים ויש פה אחד שהוא כאילו פצצה. בח, אוקיי. אוקיי. יאללה. פופ קולצ'ר. מה? מוביז. כן, עברת למוביז? לא, אתה לא תדע את זה בחיים, אני עוברת. אני מרחמת עליך. יש כאילו דברים שהם נורא נורא אמריקאים, אז אין שום סיכוי שנדע. לי לקוקה. What? מה קשור לזה? לי לקוקה עשה איזה קמפיין של חברת מכוניות בשנות ה-80. מי זה לי לקוקה? לא יודעת. לא, שאלי משהו נורמלי. במה זה? בפופ קולצ'ר? בפופ קולצ'ר. לא, אז תשאלי במוביז. אוקיי. מי זה לקוקה? טוב, אוקיי. זהו. איזה סרט שלישי בשנות ה-80? What was the third movie in the 80? מה הסרט השלישי בשנות ה-80 שכיכבו בו מייקל דאגלס, קטלין טרנר ודני דוויטו? את זה אני הייתי יודעת בקרוא מקרה. היה את כאילו, מה שקראו לו בישראל, בעקבות האוצר הרומנטי, אני חושב שזה היה גם כן עם דני דוויטו. אוקיי. אני לא בטוח. היה את... הסרט השלישי בשנות ה-80, ששלושתם כיכבו בו. קרמר נגד קרמר. לא. לא. מלחמת רוז ברוז. אוקיי. באנגלית, The War of the Roses. לא נורא. יאללה, תורי. It's the same. אני צריך לאכול זה. נכון, סליחה. אז כך. רגע. בבקשה. מוביז. לה קוקרצ'ה. לה קוקרצ'ה, נגמרים לנו הלימונים. כן, נשארו עוד 3. מי זכה באוסקר על השחקנית הטובה ביותר בשביל הסרט Terms of Endearment, תנאים של חיבה, דברה ווינגר או שירלי מקליין? לדעתי שירלי מקליין, כי אני לא חושבת שדברה ווינגר ניצחה באיזה. זרקתי לך את זה. זרקת לי, לא נורא, יש שמונה. זה מתוך תסכול. אוקיי. זו שאלה קשה. כן, זו שאלה קשה. רוב הצופים שלנו, מה? של חיבה, מה? מה? אוקיי. אוקיי. מה אתה בוחר? משחקים. אין משחקים. אז פופ קולצ'ר. אוקיי. איזו יריבה הייתה מעורבת ב... מה זה? בהתקפה על ננסי קריגן? זה פופ קולצ'ר, אוקיי. What? ננסי קריגן, זה היה קשור לאולימפיאדה.
Which rival was involved in planning an attack on Nancy Kerrigan? I don't know. היה איזה סרט דווקא גם בהולמרק. It was Miss Lemon. טוני Miss הרבי. Lemon. יאללה, אני רוצה לנצח. בלעתי חרצן. תבחרי אחד. את קולנוע, אני יודעת. תבחרי אחד אחר. סתם, זה בגלל שאת כל כך תדעי את זה, שזה, אני פשוט אתן לך את הכרטיס וזהו. אז תתן לי את הכרטיס וזהו. קחי, מי ביים את פארק היורה? אוי, נו, באמת, סטיבן ספילברג, באמת. נקסט, אוקיי. שבי אותי על סרטים. אני ידעתי שזה לא יהיה טוב, כל הדבר הזה. אתה בטוח? מה, אני לא רוצה סרטים? אז יאללה, מוזיקה, נו, אני גם ככה הפסדתי. יש לך יותר סיכוי איזה, איזה אלבום מחר 15 מיליון עותקים ב-1984, והפך אותו לאלבום הנמכר ביותר של קולומביה. קולומביה רקורדס. Thriller? סתם זרקתי, מאיפה אני יודע? לא, תחשוב על משהו, על 80's. Thriller היה כאילו סופר מצליח. איזה אלבום... אולי ב-1984, עד כמה שאני יודעת. Born in the USA. יפה. כן? או, וואו. מה היה הקולנוע ש... קטרין הרבון משהו. What? כן. אוקיי, המצב 9? המצב 9, כן. ולי יש 6. 9 מול 6. יאללה. יאללה, קדימה, תבחרי נושא. נלך עוד על קולנוע, אני יודעת מה. עוד על קולנוע. איזה סרט הופיע רוברט דה נירו בתור הפציינט של רובין וויליאמס? התעוררות. יפ. Awakening. יאה! ניצחתי! אתה רואה? אם היינו, רגע, סליחה. אם היינו עושים את זה לפי קטגוריות, יש סיכוי שלא הייתי מנצחת. זה היה לוקח שנה הסרטון הזה. עכשיו אתה צריך לאכול גם את הלימון השני. אז אם חשבתם שאתם פטורים מלענות, אתם טועים. אני הולכת לשאול אתכם עכשיו, הראשון שיענה על הכל נכון ויחשוב ממש את התשובות. משה, מה זה הפרסומת הסמויה הזאת לכל הזירו? יקבל מאיתנו חולצה של טופ גיק. ייי! מוכנים? קדימה. שימו לב, הראשון שונה. יש לנו ככה. קאטי בייטס זכתה באוסקר ב-1990. שחקנית הטובה ביותר לאיזה סרט? זו השאלה הראשונה. הייתי יודע את זה. השאלה השנייה. מי זה מרשל ברוס מאטרס השלישי? בטוח הייתי יודע את זה. נכון או לא נכון? הייתה תוכנית טלוויזיה שקראו לה יום שישי ה-13. אוקיי? צריך לכתוב נכון או לא נכון. ואנחנו נוותר על ספורט, נלך על האחרון. איזה נשיא אמריקאי אמר, I did not have sexual relations with that woman. זה בטוח, היינו יודעים. אז אלה ארבע השאלות שלנו. איזה סרט זכתה קאטי בייטס השחקנית הטובה ביותר ב-1990? מי זה מרשל ברוס מאטרס השלישי? האם הייתה סרט, תזרה טלוויזיה של יום שישי ה-13, נכון או לא? ואיזה נסיך. איזה נסיך אמריקאי. זה גם סוג של נסיך אמריקאי אמר, I did not have sexual relations with that woman. הראשון שכותב את הכל נכון, אתם יכולים ללכת לוויקיפדיה מצידי, יזכה בחולצה של טופ גיק. מקווים שנהנתם, מוזמנים לרשום לנו גם בתיאור הסרטון, בבקשה. איזה עוד אתגרים הייתם רוצים שנעשה, בבקשה, לא אתגר המילקשק ואתגר הפיצה, נראה לי שיש 50,000 סרטונים שלהם, וזה קצת פחות הקטע שלנו. כן. מקווים שנהנתם, נתראה באתגר הבא. ביי ביי. ביי ביי.